לאחרונה קיפוד? איזה יופי. וואו, מי ראה משפחה של קיפודים? מעולה. אני אספר לכם, למי שראה ולמי שלא ראה, סיפור על קיפודים בארץ רחוקה. ארץ רחוקה וקרה. הארץ הזאת הרחוקה הייתה כל כך קרה שהקיפודים רצו להתחמם. מה עושים קיפודים בארץ רחוקה כשרוצים להתחמם? מתקרבים, נכון? התקרבו, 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 התקרבו. מה קרה? מה קרה? נתקרו. אז מה הם עשו? התרחקו, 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 ושוב היה קר. אז הם התקרבו, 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 שוב נתקרו, והתחילו להתרחק. וזאת בעצם התורה כולה על רגל אחת. איך אנחנו יכולים לשמור על המרחק הנכון, שלא יהיה רחוק מדי? כי אם זה רחוק מדי, זה קר ומנוכר, ואם זה קרוב מדי, זה לוחץ ודוקר. אז תודה רבה לכם על זה שהקשבתם.